בתור בולמית לשעבר, הדבר שהכי פחדתי ממנו כשטסתי לבד ל3 שבועות למדריד, זה להשמין. מצד אחד אני כל כך אוהבת אוכל. מצד שני חשוב לי לאכול מאוזן, כי אני יודעת שאם אני אגזים ואני אוכל מלא בלי גבולות, יהיו לי רגשות אשם ואני לא אוהב להסתכל על עצמי במראה. בסוף זה טיול וצריך ליהנות ולאכול, אבל אני נהנית בעיקר כשנעים לי בגוף של עצמי. אז נכון, אני כבר לא בולמית, לא מקיאה ולא פוגעת בעצמי, אבל ההפרעות אכילה זה כמו ג'וק שמלווה אותי. לכן עליי להיות קשובה לעצמי, לא לתת להפרעת אכילה לנהל אותי, אלא אני לנהל אותה. אז נרשמתי לחדר כושר פה ואני הולכת מלא ברגל, יש כאן עליות וירידות של הסמכות. עכשיו אני עולה באזור ה-200 מדרגות, רוקדת מלא ומשלבת אוכל בריא, טוב, כמה שאפשר. אהבה עצמית זו עבודה, והיא מתחילה בדברים הקטנים. כן, גם אם זה אומר לוותר על קינוח יום אחד בשביל נפש בריאה, והכי חשוב, אני פשוט נהנית להסתכל במראה. תודה.